שלום לכם. וידוי קטן. אני מכור. כן. אני מכור לתוכניות טלוויזיה בתחום האוכל כמובן. לא מעבר לזה. ואני אוהב לצפות בעיקר בזרים. אוסטרלי, אמריקאי. לא ישראלי. זה לא משעשע. אבל גם אצלם יש דברים שמשעשעים, אותי בכל אופן. אחד מהם זה מושג שנקרא טעם אדמתי. מה, נפלתם על האדמה וטעמתם אדמה? טוב, אז החלטתי גם אני להכין משהו אדמתי. מכירים? ראש סלרי. טעמו, מרכיבו וכל זה, חבל להכביר מילים, ידוע. מה אני הולך לעשות איתו? הולך לרחוץ אותו יפה עם מדרשת, ככה, סבון יפה, מצוחצח, ולקטום לו את הראש, לרוקן אותו, ולמלא פה מרק. לא כשהוא חי. אני הולך לעדות אותו. ככה, שלם. אחרי העדוי, אני ארוקן אותו. למה לא לפני? כדי שהקירות לא יתרסו. מעבר לזה, גם מכניס לתוך קערית זכוכית, כל זה בסיר, בעדוי. למה אני רוחץ עם סבון? יחסה, צריך לקלף. תפסיקו לאכול פטריות לא שטופות, אז נדבר מה אני יכול או לא יכול לעשות. יאללה, להתראות. זהו. יפים? איפה אתה פה? סיימתי לקלף אותם? בעדינות? כן, קולפן שיניים. ברור. אחרת אי אפשר לצאת מזה. ומברשת סבון, לנקות מה שאפשר. מים רותחים? אכלות? לא אכלות. לטבול אותם במים רותחים, קצת שיתנקו עוד. וחליטה ביין לבן, שמן שום, שמן בזיליקום, עזבי טיבול. כן, ודאי, שיהיה טעם, טעים, ואחרי זה נמשיך. שמתי את זה במים קרים, שתחמם לאט. שוב, אני לא מבשל את זה, אני בסך הכל רוצה עוד קצת לנקות, אפילו שעברתי פה עם מברשת וקצת קילפתי וסבון, עדיין קצת מים חמים. נוציא את זה החוצה ונעביר את זה לחליטה. וזה לא שייך, כן שייך. מרק ירקות, או יותר נכון ציר ירקות, למרק בצל שאתחיל אותו עוד מעט. צ'או. טוב, המים חמים, אין טעם להמשיך ולבשל. ולפי הטבילה אני רואה שאפשר עוד לנקות את השורש. לא מספיק נקי, זה הפרדת כוחות. וניפגש אחרי השטיפה העגולה שניתן לו. טוב, נראה מה שלמה השם שלנו, לא שלנו, של הסרט. יפה. לא נכנס. מה אני אנסה לעשות? תכף תראו. רוצה לדחוב אותו לקערית, אם לא. זה בסדר, זה יציב. הבעיה היא שזה גבוה, זה נמצוא כלי אחר. טוב, נפטרתי מהרשת של הדימסם, כי אני משתמש בקעריות. אם אני משתמש בקעריות, זה בסדר. פה יש לי תבלינים, פלפל שחור, פלפל לבן, כוסברה, פלפל אנגלי, עלי דפנה, כל מה שצריך. וכאן אני אוסיף
شوم شمن شوم كنت في شوم ואני לא יוצקת ליד הראשים עצמם, אני פשוט בסיר ואני אעדה בשמן, גם שמן בזיליקום אני אוסיף, ואחר כך אני אצוק יין לבן, שכמובן כרגיל במקומותינו תואמים אותו לפני שלא ניפול. ומי שראה את הסרטים שלי היו נפילות. השמן מאוד מאוד סמיך, הוא מאוד מאוד ג'לטיני בגלל ריבוי הראשי שום והפרשת הסוכרים של השום. יש לי פה שמן ונוסיף קצת שמן בזיליקום כמו שאמרתי. זהו, אני לא מלהיט את זה, אני רוצה בחום נמוך שיתחילו עדי שמן, מה שקרה לבשל שמן, ואחרי זה נמשיך. הגיע הזמן יין, אתם שומעים את הביאבוע של השמן. יחלץ כמו שצריך. יש פה טראומה מהפקקים האלה. יפה. מים לשמן זה מתכון לאסון, לכן אני מרים את המכסה אליי, לפה. שמעתם? זהו, מתכון לאסון, דרבנן. פיצוצים אטומים. עוד טיפה. יצקתי על הראשים קצת וניתן לזה להתעדות. טוב, אני צריך נוזלים לעידוי של הראשי סלרי, וכאן אני מכין ציר למרק בצל, אז למה לא לקחת מפה ציר? הוא כמעט מוכן, ונצק את אותו על הראשים. טוב, הגיע הזמן בדיקה, מה שלומנו? להיכנס. נמתן בסבלנות. לשם הביסום, נוסיף עוד תימין. אני לא שם רוזמרין חריף מדי. שים תימין, עריכות פה חבל הזמן, וסבלנות. אני לא רוצה להגזים בעוצמת הטיבול היבש, כל מיני גרגירים, נוציא את זה החוצה, נעביר את זה לשימוש למקום אחר, כמו מרק בצל. ברור שצריך לחפש עיסוקים כאשר הראשים האלה מתעדים, זה לוקח המון המון זמן. אני לא רוצה לשלוט אותם במים, ממש לא. ולא במיקרו, שאני לא יודע מה קורה עם המבנה האטומי של הראשים האלה, סתם. טוב לי ככה בידוי. שמן קופי חדש. שמנים, שומים, חמישה ראשים, כן, המון. כל מיני זרעונים למיניהם, פלפל אנגלי, פלפל שחור, כוסברה, פלפל לבן, עלי תימין, חימום דקה, אני לא רוצה שיותר, רק לחמם דקה במיקרו, ו...
نشموش ברור שאני לא מכניס כלי מתכת לתוך השמן הזה, רק עץ שהוא נקי והיה בשימוש בדברים אחרים. זהו, עכשיו ניתן את זה לעמוד ויהיה לנו שמן עם קונפי שום. מה שמתחבא מרחוק, איפה אתה? פה. זה המרק בצד שלי, וכאן יש לי את הקונפי שום שהוא כבר הרבה זמן. בדיוק. שחוגג פה באמצע זה הכלובון עם טיבול, גרגירי טיבול. כמו שאמרתי, עד שהראשים של הסדר יתרככו, וזה לא בישול, זה העידוי, בינתיים מכין מרק בצל. זה הזמן להעביר את הציר של הירקות לתוך סיר הבצל ולהפוך את זה למרק בצל. מה עושים עם הירקות של הציר? אוכלים, למי שזה טעים. טוב, בחזרה לסירנו המלבב, נראה מה שלום הראשים שלנו. לא שלנו, לא של סלרי. בכיוון הנכון. בשלב הזה נכבה את האש וניתן לזה לעמוד עד שזה יתקרר, שנוכל לטפל בראשים עצמם. צריך לקטום, לקחת כפית פריזין, את הכפית, כמובן שיש לה שיניים תודות לכישוריי המתכתיים, ואז אני אחפור ורוקן את התכולה בצורה יפה, בצורה של כדורים. את הכדורים אני אתגן מעט בשמן ואקרוך עליהם גבינת פרמז'ן ויהיה טעים. מרק, בטח, מרק אפונה, איך לא? או בצל, מה שיהיה מוכן, ביי. טוב, נקטום את הראשים. ממש רך. זהו. עכשיו, נכנס ונעשה כדור. את הכדורים האלה אני אשפד אחרי שאני אתגן אותם בשמן, אקפיץ אותם ונראה, אולי נצפה אותם בפרמז'ן. וכך נשים פה מרק אפונה, כמה כדורים של הראש ונהנה ממרק. טוב, יש לי פה שני ראשים מרוקנים, המכסים שלהם אל הכדורים, ופה שארית. מה אני עושה עם השארית הזאת? נורא פשוט, בשביל מה יש מרק בצד? זרוק את זה לשם. צ'או בינתיים. טוב, נתגן את הכדורים של הסדרי, שמן זית, קצת לשנות טעמים, וגם שמן זית מריחים שמתחמם, יודעים מתי הוא חם. שמנים רגילים קצת קשה, נכון, גם מטובלים טוב, עדיין אני מעדיף שמן זית פה, תנו להתחמם. עכשיו
שמן חם, אבל צריך מגן מדוע, כי את זה הדעתי בנוזלים במים וזה אמור לבעבע. זה לא נעים לחתוב צריבונת. זהו, תגן אותו. כמובן שאני מבין את המס. יוצא אליי, יותר נכון ממני והלאה, שזה יציג עליי. והמכסה בתוך המחבת ומחוץ למחבת. כשהנוזלים יחזרו למחבת ולא יעופו על הגז. מעט מלח. טיפול הסודי שלי. נשים עוד טיפה של פפריקה מעושנת. זה לא עם היד. נשים את הפפריקה שלי. פפריקה מעושנת קצת. ונערבב, קיבל צבע יפה מהפפריקה עם התבלינים האחרים. מוכן לאכילה, זה לא צריך יותר מדי פה להשחות אותו על החום. נכבה את האש, נשאיר אותו מכוסה עד שמרק יהיה מוכן. כשאני אסנן את הכדוריות האלה, לא צריך את כל השמן. אני רוצה לטבול את זה בתוך פרמז'ן. טוב, מרק אפונה שלי רותח, ומה שאני צריך לעשות, נסתם לצקת לתוך הראש, לא שלי, של הסלרי. תכף נמצא ראש טוב, זהו. צריך מאוד להיזהר עם חימום של מרקים קרמים, עדיף בבאמרי, אחרת יכול להתפס מלמטה. טוב. זהו. עכשיו, היות והמעטפת התקררה, אז אני בחזרה חיממתי, הדלקתי את הסיר עם המעדה של הראש, ראשים, מבעבע, וגם את המשקפיים שלי כמובן. לכן אני אכניס אותו בחזרה לכאן, ניתן לזה 2-3 דקות להתחמם מבחוץ, להתחמם מבפנים ונמשיך הלאה. טוב, אז אחרי שחיממתי את המרק וחיממתי בתוך הסיר של העידוי, לא לזוז, את המעטפת. מה שנשאר זה, זה, למה אתה תובע? נו, זה הצגת תכלית עכשיו, לא יפה. אהה, אהה, סדר אתכם. זהו. על זה, פרמז'ן. יופי.
ככה. רציתי לטבול, אבל פרמז'ן שיר הפחודה, גבינה לא מתאימה להתחה, צריך לגירור. ולסיכום, אחרי שכל הבלגן, בלגן פה מסביב, נשים מעט שמיר. כמובן, כובע לראש 1, 2, 3. זהו. עכשיו את זה אני אחזיר שוב לסיר. ניתן לזה עוד פעם להתחמם, הכל ביחד, הגבינה תימס. וכמובן, לשולחן להתענג. נתראות בינתיים. זהו. זה המרק שלי. נתקרב טיפה. נו, פוקוס. הלו, יפה. בוא נראה האם הגבינה נמסה. כמעט. מה נשאר? לחלוץ את הקסמים. יפה. ונכניס את הכף. לא, צריך לצלם קודם, לא סתם. אוקיי, נכניס כף. פנימה, לדלות מהקיר, לדלות מהמרק, מהגבינה ולהתענג על מרק אפונה בתוך ראש של סלרי עם כדורים של סלרי. יאללה, יום נפלא שיהיה לכם. צ'או. אני לא יודע מה איתכם, אבל מישהו אכל לי את הראש של הסלרי. ואיפה? נמשיך לאכול. ביי.